טוב, סונגרן לא בסגל, אז זה סכנה שהוא יספוק כרטיס צהוב היום. השחקן הנוסף, שני השחקנים הנוספים שלא ישחקו נגד מכבי תל אביב, אם יעלו היום מהספסל ויספגו צהוב, הם רפאלו וקני סייף. גם לבני רנה יש כמה שחקנים בסכנה של כרטיס חמישי או תשיעי במקרה של סמבה. המשחק הבא של בני רנה הוא הפועל באר שבע. אז אולי שלא פתח נגד מכבי תל אביב, כבש בשני המשחקים נגד מכבי חיפה כאן באצטדיון הזה, והנה הוא ורגס שעדיין לא כבש בליגה, יש לו שלושה שערי ליגה בחוץ, עדיין לא כבש בליגה כאן, אבל אחד מהשערים האלה הוא בניצחון האחרון, שער אדיר נגד מכבי חיפה. של בני רנה, כן, שלושה שינויים, שני המגנים, ורגס ורבח, גנם וקוסטה, שני חלוצים במערך של 4-4-2. מכבי חיפה עם 5-3-2, קורנו חוזר להרכב, חג'אג' מגן כנף בצד ימין, פיירו גם הוא חוזר להרכב לצידו של נידרי. תראה, שלשום שידרתי את משחק הליגה האירופית בין רומא לבין לברקוזן. האוהדים של רומא עשו תצוגת עידוד נהדרת עם כל הפירוטכניקה שבעולם. זה היה רחוק מהמגרש, זה לא הפריע לאף אחד. אז יש לנו לאן לשאוף. יש לנו לאן לשאוף. ואם אני מדבר על יש לנו לאן לשאוף לאיטליה, אני הייתי שואף גבוה יותר ורחוק יותר. אבל בואו נתרכז בריינה נגד מכבי חיפה. ריינה בכחול, אשר כדור ראשון הולך אל קוסטה שרץ לאמצע המגרש במטרה לקבל את הכדור בחזרה, והוא יקבל אותו כנראה בכדור חופשי אחרי העבירה הזאת על גאנה. ברגע שהוא יוצא מהאמצע הוא בבעיה. קודם כל כדור יפה של קוסטה מבריא שם יפה לקורנו, אני לא כל כך מבין מה שימיץ' עשה פה, בנה הכי שקופה בעולם, הוא גם פפיר בגלל זה התחלה, גם לא נותן לו כרטיס צהוב. שלומי אזולאי, חוץ משבעה שערי ליגה, יש לו גם שישה בישולים, ובהחלט אפשר לבשל מהעמדה הזאת. ושלומי אזולאי מוציא את הכדור מחוץ לתורה, וזה שער! שער של בני רנה אחרי דקה אחת! הכדור הלך לכיוון אחד, הוא סט פנימה, הטעה את כיוף, ורנה עם 1-0 על מסי דגו, שלזה לא ציפה, גם כיוף לא ציפה לזה. בפעם הקודמת גנם הבקיע 45 אחרי 45 שניות פה, עכשיו זה אחרי 66 שניות, תרגיל גדול של ריינה, למרות שהכדור של אזולאי לברגס היה מאוד קשה, כדור קופץ, ורגס בועט, זה פוגע שם בפיירו, מתת, כיוף, תרגיל נהדר של מימר, למרות שהכדור היה אמור להיות על הקרקע, הוא הגיע קופץ איכשהו, ורגס התחבר אליו, כדור מסק לרשת ופתיחה, שוב פתיחה חלומית של ריינה במשחק בית, ואיזה אושר זה למאמן שתרגיל שלו, תרגיל נייח שעובדים עליו באימונים, עובד בצורה כל כך טובה. כן, כיוף לא אשם, אני מניח שהוא הלך אל הכיוון הנכון, והשאר נרשם על שמו של ורגס. למרות שהייתה שם נגיעה בדרך שהסיטה את הכדור. בינתיים קינטה רוצה את הכדור בחזרה. ויש כאן עבירה. והכדור הזה יש את בני רנה. הכדור הולך אל גאנם. ופה שימיץ', אתה יודע, לוקח את הכדור. הרי המהלך הזה התחיל, רמי, העבירה הזאת הייתה עבירה כל כך שטותית של שימיץ', סתם למשוך בחולצה של גאנם, ומעבירות כאלה שהן, אתה יודע, שטותיות, דחף שישה שחקנים להרחבה, סידר לריינה את האפשרות לתרגיל, ומשם כמובן הגיע השער. חדשות הרעות למכבי חיפה, בני ריינה, העונה, לא הפסידה אפילו משחק אחד שבו היא כבשה את השער הראשון.
למעשה מאז דריינה עלתה בעונה שעברה רק פעם אחת, היא הובילה 1-0 והפסידה בסיום, זה היה במשחק נגד מכבי נתניה בעונה שעברה. קבוצה שיודעת לשמור על היתרון שלה, מקסימום לאבד אותו לטקו, וטקו לא יספק כאן את מכבי חיפה. אבך מגלגל את הכדור קדימה ורץ לקבל אותו בחזרה, תיקול נקי של עבדולה עסק. אבל אנחנו מכירים אותו בשם ורגס, שער ליגה ראשון שלו במגרש הביתי. הוא קבע שם צמד בגביע, אבל זה משחק שבו נערנה הפסידה. נכון, תחתיק ב-4-2, הוא קבע שאתה מחי פיגוע 4-0. אבי חיפה מחפשת את הדרך לפרוץ. דין דוד לא מהיר מספיק כדי להשיג את הכדור הזה, ושוב אשף רבח. טעות, אין כאן עבירה על חג'אג'. רבח שמקבל את חולצת ההרכב הפותח בפעם התשיעית העונה לצד 22 הופעות מהספסל. אוסמן, רבח, דוד משאיר את הכדור לג'אבר, ג'אבר יש את חג'אג' בצד ימין, חג'אג' הולך חזרה, ג'אבר הולך כדור הזה חזק מדי, אלי מוחמד, קורנו, מחפש את ההרמה ויוצא עם כדור חוץ. סגירה טובה של חלף, שהרבה פעמים הוא נשחק מאחורי החלוץ, הוא נשחק בקנה ויהיה לו הרבה עבודה, כי קורנו יוצא הרבה גבוה והוא יצטרך לעזור לברגס. ריינה עושה מה שהיא מאוד אוהבת לעשות, וזה לשלוח קדימה את קייס גנם. רד ורגס מפוצץ בביטחון, אוסמן שוב, כדור ארוך, אבל הפעם יש דגל לנבדל. זה השאר דרך אגב, ה-13 של ריינה במצב נייח, יברד מכבי חיפה עם 12, תראה את התרגיל. עכשיו זה כדור מאוד קשה, ורגס דעתי בועט עם הגן העצם, פירו ממש משנה את הכיוון של הכדור. חיוף מגיב קצת מוחה, כדור עובר לו מתחת ליד, וזה כדור קשה, כי הוא כבר היה התחייב לתנועה לצד אחד. גם הוא רואה את הכדור מאוד מאוחר. התרגיל נהדר של ריינה בכל מקרה. אז מה, זה ורגס או זה עצמי של פיירו? אופ, תהלכו עם ורגס. תהלכו עם ורגס. זה שער של מימר. מניה קצת נלחץ והצליח להעיף את הכדור החוצה. ירו עובר, לא מגיע אל קינדה שהיה שם באמצע. אוי,
מוחמד, בורח משני שחקנים שהתנפלו עליו. ג'אבר. שימיץ'. גולדברג. איפה זה הגיע? מעניין. לפי הצבע אנחנו יכולים לנחש. גם לפי הקרבה לקו האורך. אתם בינתיים תבחרו בבקשה את שחקן החודש. תתקדמו למגרש של הגדולים. אד אקטיב, בית אחד לשיווק דיגיטלי. שנה אחרי שנה אחרי שנה. סמסונג, מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. מי שמבין בכדורגל, רואה פרמייר ליג. מי שמבין בוויסקי, בא להרמיטאז'. ילדי טהרן 6, ראשון לציון. חיפה מנסה ליטול את היוזמה במגרש גם אחרי שספקה שער וגם עוד כמה התקפות יפות של ריינה. הנה ריינה לוחצת אותה לאחור במטרה להקשות האלה, ואחת הדרכים לשבור לחץ זה המסירות הארוכות האלה. דין דוד מוריד את זה אבל ללא שום תכלית. כן, זה עוד הרוגות עליהם יכולות להיות טובות, כי נשארים שני חלוצים או שני בלמים, אבל עדיף שהכדור ילך דווקא לפירו, שהוא יוריד לדין דוד וירוץ לעומק. עכשיו כמו שקרה במקרה הזה. כן, שתי הורדות של פירו הביאו את הצמד של דין דוד בניצחון בדרבי. עלי מוחמד. הערב מכבי חיפה ספגה את השער הראשון במשחק בשמונה מקרים, רק פעמיים היא חזרה לניצחון. פעם אחת נגד חדרה, פעם שנייה נגד נתניה. חג'אג' סק קינדה עובד יפה אבל לא בא הזמן לקבל את הכדור, ממשיך את הלחץ שלו קינטה והכדור נופל לרגליים של חג'אג'. כדור רוחב! וזה נשמע סתימה, שוויון אחד! סמבה! אני חושב שפירו או פירו, שוב יש לנו, אנחנו צריכים את הלך חוזר כדי לראות מי דחק את הכדור פנימה. אני חושב שסמביניה פרעת על פיירו, אבל תכף נראה את זה. כדור, הטעות שם של אשרף רבח? לא, אולי דין דוד הוא לא, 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 לא נגע, לא נגע. פיירו, פיירו. כדור דורחב נהדר של חדש שמסבך את סמביניה, שבועט בעצם על הגוף של פיירו, שנמצא במקום הנכון, בזמן הנכון, ל-15 שלו העונה. הכל התחיל מהטעות הזאת של אשרף רבח, שאיכשהו סיבך את עצמו, הוא קיבל את הכדור, כדור די נוח על ה-16, נכנע ללחץ, איבד את הכדור, ואז הטעות של סמבה בגלישה. והנה, מכבי חיפה חוזרת מהר, בניגוד לפעמים הקודמות שלה במשחקים פה. מספר 15 של פיירו, שמסיים רצף של 8 משחקים בכל המסגרות בלי שער, והוא מקבל את השער הזה הרבה בזכות ההגנה של ריינה. והנה התקפה של ריינה כבר בצד השני עם כדור מסוכן לתוך הרחבה. אוסמן, רבח, וריינה תלך לקרן. פירו בעצם מעורב, הוא נגע אחרון בשני השערים. אז אפשר לומר שהוא כיפר על המגיעה הראשונה שלו. נכון. גם דרך אגב, בשתי הנגיעות הוא לא בדיוק ידע מה קורה, כמו פעמיים בעטו עליו, פעם נכנס בצד ימין, פעם בצד שמאל. כן, כבש תשאר בגרין ולא ידעתי מה קרה, מה קורה. כן, לריינה. צפוף מאוד שם בתיבת החמש.
שוב קרן קצרה, פעם לא בדיוק אותו תרגיל, שוקרני ימרים את זה, וכיוף לוקח. וכיוף ממהר. קינדה היה אמור לקבל את הכדור הזה, אבל הוא נכשל בעצירתו. גם זה מהלך שמכבי חיפה אוהבת לעשות, להוציא מהיום עוד את הכדור מידי השוער. עלי מוחמד, צריך להיזהר. ג'אבר מגיע, שולח בין שניים, דין דוד, 2-1! איזה מהפך בהיר של מכבי חיפה! אנחנו מסתכלים על הכוון, הדגל למטה, אין נבדל, ודין דוד ממשיך לייצר שערים עבור מסיידגו. עדיין לא רבע שעה של משחק כאן, וכבר יש לנו מהפך 2-1 של מכבי חיפה. פה באמת שער גדול, קודם כל עלי מוחמד עם הכדרור, שובר את קו הלחץ, ותראה את ג'אבר, כולם חשבו שייתן את הכדור לדין דוד לרגל, אבל לא, הוא מכניס אותו בין הבלמים, ודין דוד עם רמת ביטחון בשמיים, צ'יפ קליל מעל גד עמוס, התקפה לתפארת, פס ראשון שובר את קו הקישור, פס שני שובר את קו ההגנה, צ'יפ גדול, מעביר את הכדור מעבר לקו השער, מכבי חיפה חוזרת ובענק, יש לנו יופי של משחק. שער 17 של דין דוד, והוא מטפס ראש טבלת מלך השערים בבדידות. בבדידות, אומר את ערן זהבי, נכון? דין דוד בכושר פשוט פנטסטי. שער שישי שלו עם בישול אחד. זהו משחק ליגה רביעי ברציפות שבו דין דוד כובש. בעונה שעברה היה לו רצף של 5 משחקי ליגה רצופים. מכבי חיפה לא נבהלת מהשער שהיא סופגת, מגיבה מהר מאוד ומשחקת בביטחון גדול. שימיץ' סק ג'אבר משאיר את הכדור לחג'אג', חג'אג' מנסה להיכנס פנימה וכמעט מאבד את הכדור. סק הוא זה שרשום על איבוד הכדור. גנם ורגס אז אולי רבח נמניה ורגס בעמדת המגן הימני, אבל הוא לא, כמו בשבוע שעבר, אנחנו לא רואים אותו הרבה רץ קדימה, הוא נותן את המסירה ונשאר. קודם כל, כי המשחק הזה הוא, שהוא ראינה המשחקת מאוד מאוד נמוך, אין איזושהי תבנית התקפה שדוחפת אותו קדימה ואז הוא יכול לצאת, הוא מתחיל די נמוך, מכבי חיפה לוחץ טוב ורוב המשחק של ראינה הוא בכלל מצד שמאל, מה שדי מנטרל אותו מבחינה התקפית. אז אולי, מגיע ראשון לכדור, מנטרל שניים משחקני מכבי חיפה, ג'אבר כמעט והופך את החטיפה הזאת להתקפה. הנה ורגס. מוותר על הכדרור, מכניס את הכדור פנימה לאמצע. ושוב ג'אבר עם מסירה גדולה. פירו לא יכול להתקדם, משאיר את זה לחג'אג'. משהו מפתיע באמת שמימר, נכון, שמת את ורגס מרין ימני, אבל הוא לא שינה את המשחק, הוא לא יצר איזה תבנית התקפה שבו חלף נכנס לאמצע ליד קוסטה וורגס יוצא גבוה, לכן אנחנו רואים את ורגס בעיקר באמת בעמדת המגן, כמעט לא תוקף ויוצא קדימה. פירו שם גוף, משאיר את הכדור. דין דוד הלך על פירו, אין פירו, גם אין שער. ההגנה של ריין קצת מבולבלת ונותנת מתנה לדין דוד שלא מנצל אותה. אני חושב שנימר צריך לעשות חושבים, כי גם סביניה מאוד לחוץ בפיירו, נימניה יובי סבליאביץ' גם קשה לו, כמו דין דוד מנסה ליבות, לא מתלבש לו, כדור מגיע אליו, עושה בעצם דאבל פאס עם סביניה, ואולי נימר צריך לחשוב בשביל לעשות קו 3, זה גם ישחרר לו את ורקס יותר גבוה, וייצר לו יתרון מספרים על שני החלוצים. כן, 17 דוד, 16 זהבי, 15 פירו, ועם הקצב של המשחק הזה היום, לך תדע עד כמה הטבלה הזאת עוד תשתנה הערב. אגב, דין דוד קרוב מאוד לשער שני, אם אני לא טועה, בקריירה שלו הוא עדיין לא כבש 3 צמדים
ברציפות. אם זה יקרה הערב, זאת תהיה הפעם הראשונה. נאצי של דוד מבחינת כיבוז זה בטוח. ואם שאלו מי יחליף את המספרים של אצילי, הנה, התחברו פה כמה שחקנים להם יחדיו. אלי מוחמד. אוסמן גולש אל הרגל של ג'אבר. וזוהי עבירה. מוותר על הכרטיס הצהוב. אוסמן יש 8 כרטיסים צהובים. צהוב צ'י זה אומר שהוא לא משחק במשחק הבא, אבל כרגע אביר משאיר את הכרטיסים בכיס. סק. דוד מוריד את הכדור, פירו מנסה להגיע. בג'אג' שוב חג'אג' איכשהו מצליח להחזיק את הכדור, ג'אבר בא לעזור לו, קינדה בא לעזור. וגם הם רחוק מהכדור במקרה הזה. גולדברג. קורנרו. כן, השריקה בזמן רב אחרי הנפת הדגל של הכוון. ניסה לתת לחל פתרון. מימר באמת פותח עם רביעה קדמית, אבל קוסטה, אנחנו רואים את המהלך של חלף שינוי קצב יפה, עובר את קינדה. פה למעשה הייתה עבירה. משהו עובר את מוחמד. את הכדור, היתרון בעצם הולך לאיבוד. קוסטה משחק ממש 10, משחק נמוך מאחורי גאנם, זה לא באמת שני חלוצים, וגם ורגה שציפינו שנראה אותו הרבה יותר גבוה, משחק ממש כמגן. יוף יוצא מערך הבא כדי להרחיק את הכדור הזה. אוסמן. עכשיו ורגס. ג'אבר מפסיד את הכדור. גאנם יכול לכבוש, אבל הוא בועט מעל השאר. רציתי לומר שג'אבר יש משחק טוב. החילוצי הכדור שלו, המסירות שלו, אבל במקרה הזה הוא טעה, גאנם לא ניצל. נכון, הוא טעה, אבל הוא מאוד כועס גם על דין דוד וגם על פירו שלא באו לקבל את הכדור, הוא טעה, וגאנם שפשף את המשקוף, תשמע, ביתה נהדרת שלו, הכדור מלטף את המשקוף, הולך יפה עם הפסמור, מרים את הראש, הוא מצפה שאיזה שחקן יבוא אליו, שלומי אזולאי שולח רגל יפה, וגאנם לא היה רחוק בכלל. 4 מ-5 שערי הליגה של גאנם העונה הגיעו ב6 המחזורים האחרונים. תואה עם חיוף וקורנו. רינה לוחצת גבוה. חיוף ניסה כדור ארוך למגן שהיה מחוסן. ושלוש דקות.
כדור חוץ של קורנו, שלא מגיע הפעם לדין דוד. פיינר רוצה לחזור למשחק, רבח. חג'אג' חוטף את הכדור, אבל אזולאי מתעשת ולוקח את זה, ומנסה לשלוח שוב את גנם. סק שם, מוחמד שם, ג'אבר שם, ועכשיו פיירו. פיירו מכניס לכדור, וזה 3-1, אבל יש כאן נבדל. מעדין דוד, עזוב את הנבדל, בוא, עם טאץ' של חלוץ על. ופיירו פה, כאילו קווין דה בריינה, לא אופייני, שובר עם התנועה, נכון, דין דוד, זה קצת יותר אופייני, לא לתקופה האחרונה, אבל היה פה מהלך נהדר של שני החלוצים. אם לא הנבדל, מכבי חיפה הייתה רושמת עוד שער של דין דוד עם בישול של פיירו, אבל היה נבדל ברור. חייפה שבחמישה מפגשים קודמים מול ריינה כבשה שער אחד במקרה הטוב, כמעט כבשה 3 שערים בפחות מ-25 דקות, כמעט כבשה את השלישי, כבשה כבר 2. רבח, נמניה, גד עמוס בשער. שימיץ' גבוה יותר, אולי גבוה בחצי ראש מכל יתר השחקנים על המגרש, בוודאי אלה של ריינה. ורגס ממקם את עצמו על הקו, ועכשיו הוא יתחיל בדהרה שלו פנימה, אבל עכשיו הוא מגלה שלא כל פעם זה יכול ללכת כמו שהוא רוצה. רבח, חג'אג' עוצר אותו, אוסמן מקבל את הכדור לשטח פתוח, מנסה ללכת אל השער ולא פוגע במסגרת. חג'אג' מסמן לפיירו, לך, ופיירו הלך, אבל הכדור לא בא. הוא בא מג'אבר. אוסמן. שוקרני. כדור טוב לקוסטה, שהזכרנו עד עכשיו ב-27 דקות את השם שלו פעמיים בלבד. אבל הוא שם על המגרש. וגם ורגס על המגרש. קוסטה. סק מרחיק, עוד הרחקה של מספר 27 קורנו. הכדור הזה הולך לעבר שלומי אזולאי. סק שם את הכתף. לא בטוח שהוא שם את הכתף. בוא נראה. כדור נהדר של שוקרני. שלומי אזולאי שולח את הרגל קדימה לתוך הרגליים של סק. שלומי אזולאי בעצירה, הוא עוצר את זה תוך כדי ניטור ואז הוא מעץ, מה שמאפשר לסק לסגור עליו, ומי שדוחף את הרגל ימין לתוך הרגליים של סק הוא אזולאי, ולכן לא תהיה פה איתו עבוד קדימה. שני שחקנים של בני ריינה על הדשא, אחד מהם זה אזולאי, השני זה אוסמן. ואנחנו בוחרים את שחקן החודש. וואלה, נעים פה, על כמה מעלות שמת? מאיפה לי? תשאל את המזגן. אלקטרה AI, בקרוב. Excel your game. רוצים 10 מקוינס מתנה? מורידים את האפ, מאשרים קבלת תוכן שיווקי, ומחר בערב הכסף אצלכם.
אוסמן סיים את המשחק. עמית מאיר כבר מתכונן להיכנס. אז אולי בסדר, אבל אוסמן יצא. עמית מאיר כבר מתכונן, שם את המיטפ על המגנים, מסתדר, אבל לדעתי יתנו לאוסמן עוד צ'אנס אחד להמשיך. גם שני מגנים, גם אחד הקשרים הכי משמעותיים לריינה, זה אולי יהיה קצת יותר מדי. למרות שעמית מאיר הוא שחקן טוב. תינטפת! מנסה לעשות, כדורים ארוכים על פירו ודין דוד, פה נכון דין דוד עשה עבירה, אבל הוא כל כך חם, הוא כל כך בתוך המשחק. נראה שהוא לא סביר, לא מסתפק פה בשער הזה. אוסמן, רון שיין, עדכן אותנו. אז כמו שראיתם, היה כאן חשש ממתיחה לאוסמן. רצו לבדוק את זה, כבר היו מוכנים לחילוף של עמית מאיר, שכבר היה פה בעמדת החילופים. רק רגע. פירו, נכנס לצרות, נכנס לצרות. לא מהלך חכם של פירו. מניה נותן את הכדור במתנה לאלי מוחמד שלא מוצא את דין דוד. עכשיו אז אולי יכול להוציא את בני ריינה. ורגס הזדמנות לבעוט לשער, והנה זה בא, ועוד פעם מוסע את הכדור, אבל הפעם הוא לא נכנס לרשת. סק אומר, טוב שלא קרה לי, רון, תשלים לנו. אז אוסמן טוען שלא מדובר במתיחה, בינתיים נותנים לו כמה דקות לבדוק איך הוא מרגיש, בכל מקרה מוכנים עם החילוף של עמית מאיר, היה חשש גם לגבי שלומי אזולאי, אבל בינתיים גם הוא נראה בסדר. מוחמד, דין דוד, ג'אפר, חג'אג' לא מחכה הרבה, שולח את הכדור, לא מדויק, אבל הוא ירוץ אחריו במטרה להשיג אותו, וזה מה שהוא עושה. יפה מאוד, חדש, גם הסוויץ' להגנה וגם עבודת הרגליים היפה באחד על אחד. גנב. על ורגס, שלושה שחקנים עם מהלך יפה, שלושה שחקנים של בני ריינה מבטלים את הניסיון, את הלחץ של מכבי חיפה. עכשיו אוסמן משנה כיוון, הולך את שלומי אזולאי. שלומי אזולאי עם הרמה פנימה, אוסמן אוסף את זה, רבח בא לעזור, הכדור הולך לוורגס. אולי ממנו תבוא ההברקה שתעזור לבני ריינה. סמבה, נמניה, רבח מאבד את הכדור, פירו לא מצליח להשיג אותו. עכשיו זהו אלי מוחמד שמקופל על הדשא.
וכששחקן מקופל על הדשא, אתם בוחרים את שחקן החולש. המסך מרצד, תעלו ליגה, TCL, מותג המסכים שכבש את ישראל. מזכירים דירה? את תוצאות המשחק אתם בודקים, אבל מה עם הדיירים? וויצ'ק, בדיקת דיירים בחינם. הגיע הזמן שתתקדמו למכונת הגילוח המובילה בישראל. מכונת הגילוח החכמה של פיליפס מסדרת 9000. מה יהיה, אורי? 20 דקות כבר לא יהיה לנו גול פה. קצת ירדנו בקצב, אבל אולי לירידה לצורך עלייה. קבוצות עשו קצת התאמות, אבל עדיין יש לנו משחק טוב מצד לצד, למרות שאלד הזה מתעניין יותר ב... אני לא מכיר את הסדרת ילדים הזאת עם הטרקטור, אבל... כיף תמיד לראות אבא וילד במגרש, את הדור הנוכחי ודור ההמשך. או גם אמא ובת, שזה יותר כיף. כן, אמרתי קודם ש-99% מבאי הצטדיוני הכדורגל שלנו הם אנשים נפלאים. אנחנו רואים הרבה משפחות, אנחנו רואים הרבה ילדים, אנחנו רואים חברות של חבר'ה צעירים, בנים ובנות ביחד, וחבל שיש מי שמקלקל להם. ועם זאת, צריך לציין, יש שיפור מהעונה שעברה. כמו שזה יימשך ו... גם יגיעו יותר קל וגם יחזרו הביתה בריאים מוסלמים. ג'אבר וחג'אג' בכוחות משותפים צריכים להחזיר את הכדור. קוסטה עשה מהלך יפה, אבל הכדור לא הגיע לכתובת המיועדת. נדמה לי שיש כאן נבדל, צריך לבדוק את זה. אם יהיה כאן שער, פיירו. שימיץ'. גולדברג. קורנו. גולדברג. מתחיל את הריצה שלו בצד שמאל, דין דוד הוא זה שמקבל את הכדור, ועכשיו זה הולך אל קורנו. גינדה מעורב גם הוא. גולדברג משנה כיוון אל חג'אג', חג'אג' פנוי, מכניס את הכדור לאמצע, עובר על יד פירו, אבל לא במצב שהוא יכול לבעוט. אז הכדור טובה של חג'אג' בנגיעה, אולי קצת הפתיע גם את השחקנים של מכבי חיפה. חצי יפה מאוד של קורנו, הייתה הצטרפות טובה, לא מספיק לעומק. דין דוד תופס את הראש לדעתי, כי הוא אומר לעצמו למה לא הייתי שם, בדרך כלל הוא כן נמצא שם באזור תיבת החמש. האם גם מכבי חיפה מתכננת תרגיל בקרן? תאם התרגיל הזה ועוד קרן. זה התרגיל יפה, הם יצרו שם בעצם שניים על אחד, וג'אבר עם התנועה פינה את קינדה להרמה, אבל ההרמה הייתה קצרה. השנירה אישית, נמניה, פיירו, אנשים שם תופסים אחד השני מפילים, עכשיו שימית של הקרקע. עזר!
נמניה, כן, זה הוא. נמניה הוא סרבי, שימי צ'וקורטי, זה כבר מתכון לצרות. קוסטה הוא זה שומר על שימיץ' אבל... קוסטה הוא מהאום, הוא הונגרי בכלל. כן, בדיוק. מניה הוא שחקן שהוא לא בוחל בשום אמצעי כדי לשמור על האיש שלו בתוך הרחבה. שהתקרר קצת, יכול סוף סוף לבצע את כדור הקרן. זה הולך אל הראש של דין דוד. עלי מוחמד מנסה, והכדור הולך בסופו של דבר החוצה. התאמת שם עם קוסטה ורגס, לא, עם ורגס, אתה תראה, כן. אין יחסים דיפלומטיים בין ונצואלה לקרואטיה. שלושה ניסיונות למסגרת יש לנו, שהולידו שלושה שערים. זהו גנב שמפיל את שימית ראיתי נכון, הוא גם דרך עליו. אני חושב שזה כואב לו מהסיבוב. שימית בחור גדול, אתה ציינת את זה, גם הוא שוקל הרבה. הוא לא, בנפילה הוא קצת נראה שהוא נתקע שם מאחורי הברך. עבר לא רואה את זה כדריכה מכוונת. אני חושב שבצדק. שעבר רואה נכון. ועדיין זה לא נעים. ג'אג' ושימיץ' שוכח פתאום מכאבי הרגליים שלו, רואה קרב והולך לרחבה ליש, שיהיה לו כאבי ראש. כן. שוב נצמד לשימיץ', הנה בא הכדור, שימיץ' מגיע אליו ונוגח החוצה. טוב, היום אנחנו בעולם מאוד, אתה יודע, שרואים את כל המשחקים, ארסנל הרבה פעמים עושה את זה, עם העמידה ארבעה שחקנים ברחוק, זה מה שמכבי חיפה עושה, ואז מנסה להגביע לשם בחילופי מקום, הוא הגיע לראש של שימיץ', שגם פה מקבל איזה אגרוף קטן בגדמוס, אבל הפעם הוא בסדר. דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה. ורגס עלי מוחמד חג'אג' סק נותן לגולדברג
קינדה. לא במשחק קינדה. לא. אמרנו כבר שדין דוד רעב, הוא עד כאן על כל כדור. אבל בינתיים ורגס עם היוזמה לבני ריינה. אוסמן. נמניה. סמפה. וואו, עושה סק. דקו משתגע מהבעיטות הארוכות האלה. שוב מסתכל על קיוב עושה עם הידיים, הוא לא רוצה את הבעיטות הארוכות. גם סק פונה אליו, אומר לו בוא ניתן עוד פס. ג'אבר וכרטיס צהוב לאוסמן, וזהו התשיעי שלו, והוא לא ישחק במשחק הבא נגד באר שבע. ובצדק, ניסה מאוד מאוחרת. סק מעדיף ללכת לאחור. וורגס מחליט לקחת יוזמה. לא מוסר לאף אחד. עושה את הכדרור לבד. עכשיו באה מסירה שימית שם. שוב וורגס. שוב וורגס. עוד כדור רוחב. וזה כמעט נגמר בשער. וריינה צריכה את וורגס באזור הזה הרבה נכון, יותר. נכון. פה היה רק נבדל קטן של אזולאי שעוזב את הצד. אבל שוב, מימר צריך לחשוב. דווקא בצד שמאל אזולאי עוזב את הקו. ומי שיוצא זה היה שפרה בך. בצד השני חלף שהוא שחקן ששחק הרבה באמצע. נשאר על הקו וחוסם את וורגס. הנה אנחנו רואים את הנבדל הקטן הזה של שלומי אזולאי, אבל היא צריכה את וורגס יותר בהתקפה. מימר צריך לייצר לו את האפשרות לצאת קדימה, ובמחצית הראשונה זה קרה מעט מדי. אסף סיום במחצית הראשונה, שלושה שערים בתוך 15 הדקות הראשונות, עם מהפך גדול למכבי חיפה, שמאז ריינה לא ממש הייתה במשחק, חוץ מההתקפה האחרונה. באדיבותו של ורגס ובאדיבותו של ארז פפיר אנחנו יורדים לחדרי הלבשה. אורי, כן, הייתה לנו בסך הכל מחצית טובה, פתיחה נהדרת, שלושה שערים, בהמשך זה קצת דאח, דין דוד ופירו, פירו היה מעורב בשני השערים, שער לכל צד, ושוב, זה משחק שהוא פתוח, יכולים להיות בו, יהיו בו שערים לדעתי גם במחצית השנייה. אתם זוכרים לפני כמה שבועות מכבי חיפה התפוצצה עם 5-0 על אשדוד. אחר מכן היא נרגעה וכבשה שלושה שערי ליגה בשישה משחקים בלבד. אבל בשניים וחצי המשחקים האחרונים יש לה כבר 8 שערים, כולל השניים במחצית כאן באצטדיון גרין. חוזרת לכבוש. דין דוד. אחד האחראים להתעוררות בצד החיובי של הפרש השערים. אוסמן. סמבה.
אורו. נותן כדור טוב, אבל קינדה קצת חולם, בכל זאת מצליח להשיג את הכדור. קורנו עכשיו חושב על אופציה אחרת, והולך על גולדברג. ג'אבר. עלי מוחמד. קורנו. קינדה. שימיץ' מחלק כדורים טובים. אבל על כדור אי אפשר להגיד את זה על כדור ההמשך. ליאב. המפתח של מסיידגו בהפסקה לשחקנים, להמשיך את משחק הלחץ הגבוה. הוא אומר שריינה מאבדים כך כדורים והרבה יותר קל להם להגיע למצבים. חוץ מזה, השחקנים מדברים על האגרסיביות של שחקני ריינה, גם של נמניה, גם של אחרים, אבל מצד אחד אומרים לא להיגרר לפרובוקציות, מצד שני לשחק באותה רמת אגרסיביות לפחות כמותם. חלף. ברגס. קוסטה עטה למציאה, אבל למזל השמקה בחיפה, ג'אבר היה עירני. קורנו. שימיץ', יש כאן עבירה. מניה. שמעת מליאה והאגרסיביות. אבל זה לא אגרסיביות, סתם ללכת ולהרביץ למישהו או לקפוץ על פיירו. נתת מתנה למכבי חיפה, כזה היה כדור קשה. נימר, יש בעיה עם השריקה הזאת? אולי זה משהו אחר. אתה שופט את הרביעו, כמו קוטל שם, כל תיבת התלונות אתה מביא אליו. כדור מוקפץ לתוך הרחבה וגן עמוס לוקח אותו בפעם השנייה. אז אולי מוקף בארבעה שחקנים בירוק, אחד מהם גולדברג עם הכדור עכשיו. קוסטה ממש מבוזבז, הוא שומר אישית על עלי מוחמד, ואז גם כשריינה חוטפת כדור הוא מאוד מאוד רחוק מהשאר. כמו שאמרת, חצי שנה ציית את השם שלו אולי פעמיים, גם המחצית השנייה זה לא משתנה. יוצאים ארבעה כחולים להתקפה, אבל שימיץ' אחד עוצר אותם.
נגיעת יד. דין דוד הזכיר לפפיר שהייתה שם נגיעת יד. גולדברג. מאוד לא מרוכז אותה מנוחת השנייה. כן, גולדברג במיוחד, זה כבר איבוד כדור שני שלו מאז תחילת המחצית השנייה. הוא עדיש, והיא כבר... היה מקרה שהיא עלתה ביתרון מול ריין על המחצית פה, וזה לא נגמר טוב. הנה, קבוצה נפיצה יכולה בקלות לחזור למשחק. חלף, מצליח לשמור על הכדור. שוקרני עוזר לו, שוקרני מתפנה למסירה בצד ימין, עושה את ההטעיה ולא מוצא את החברים שלו בתוך הרחבה. עוד הזדמנות לשוקרני, אוסמן, סק מרחיק, שוב, מכבי חיפה לא מדויקת. וריינה מזהה את זה, רואה את זה, ומעיזה קצת יותר. דגו צריך לעשות שינוי. חיפה באמת עלתה עם מילוך מאוד מאוד נמוך. כבר אנחנו רואים תנועה בספסל למטה. גם רפאלו, גם סייף, גם שואו. ברגס. לא הולך לעבר אזולאי. שם פגישה לנגיעת יד, אבל יש קרן. גם אין כאן עבירה. נהי ריינה, הקבוצה היחידה בליגת 1-0 העונה שלא נשרק פנדל לטובתה. ניקח אזולאי. וברגס מזדקק לשוער שלו עמוס. אוסמן. עכשיו גנם יכול לבעוט, אבל הוא בועט ישר אל הגוף המזנק של כיוף. קורנו עם כדור נורא. גנם קורא את זה יפה, משתחרר גם לא רע בכלל לביתה. הפתיחות של מכבי חיפה מתעצמות מרגע לרגע. היא מזמינה את זה ממש. פשוט לא עלתה למחצית השנייה. גולדברג, קורנו, מרים את הראש, מחשב את המסירה הבאה שלו. מוצא את דין דוד שמקבל את זה בפרצוף. אלה שכן יישארו בצוות המקצועי בעונה הבאה. יש סיבה לאופטימיות אצל האוהדים של בני ריינה. ורגס מקבל כרטיס צהוב.
מה, שהוא התמאמה בהוצאת החוץ? לא רואה סיבה אחרת. ורגס, צהוב חמישי, גם הוא לא ישחק נגד באר שבע. מיותר לגמרי. כבר הרוויח את אוסמן, למרות שאוסמן ניסה לעשות עליו עבירה. פפיר מיהר לשרוק. רצה להראות לנו שיש שופט על המגרש. מכבי חיפה עושה כאן דברים מוזרים. דוד משאיר את הכדור לקינדה, וקינדה מכניס את הכדור עם כוונה להגיע לפיירו. מוחמד. עבירה על חג'אג' ושריקה של פפיר לעבירה. בסוף הבא קרה טוב את המסירה, אבל הוא לא הלך לכדור ונתקל בחג'אג'. מכבי חיפה מבינה שבמשחק מסודר לא... זה לא קורה לה. היא שולחת את הבלמים קדימה ונסה לדחוף את הכדור מהחץ. קורנו את זה, זאת לא חבר. חילופים מתקרבים, אבל בינתיים קורנו עם הכדור החופשי. קינדה. וסק מתעופף גבוה. ומוריד כדור חלש. ודגו מגיע מהר עם רפאלו וסייף. ורגס, איזה יופי של כדור. אז אולי לא מנצל את המסירה הטובה של ורגס. מצד שני מכבי חיפה עוברת את החצי ומיד מאבדת שוב את הכדור. וחוטפת אותו, חג'אג'. חג'אג' צריך להוציא את המסירה. ובסופו של דבר זה נגמר בקרן. לא. לא? לא, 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 לא עלי בדקמה. קודם כל רבח עשה, התחיל, זה התחיל בעבירה של רבח פה. ועכשיו בוא נראה אם הכדור חוזר לחג'אג'. לא רואים. גם אני לא רואה, קשה לראות מפה. רבח מסתיר. אבל חג'אג' היה צריך לשחרר את הכדור קודם. או יותר מדויק פשוט. מכבי חיפה לא איתנו. קינדה, אני מניח, יהיה זה אחד מאלה שייצאו. הוא גם עורך את הראשונה עליו במשחק. אפרופו יותר מדויק, אם הכדור של מרקו ון בסטן היה פחות מדויק, לא היינו מדברים עליו כל כך הרבה שנים אחרי. ג'אבר. דין דוד. ירו. כל כך הרבה ירוקים יש שם. דין דוד, פנימה! 3-1 למאסטרו! 3-1 למלך! דין דוד, המלך דוד! יפה. המלך דוד, צמד שלישי רצוף, 18 שערי ליגה, מקום ראשון בטבלת מלך השערים, ומה שיותר חשוב, מכבי חיפה פותחת פער של שני שערים
מה שלא היה כל כך נראה טבעי רק לפני דקות אחדות. כן, ודגו כבר הכין את החילופים, רפאלו וסייף עמדו על עמדו להיכנס בעצם בעצירה הבאה, עצירה הבאה לשמחתם תהיה שער, ג'אבר פה עם בישול שהוא לא התכוון אליו בכלל, ודין דוד is on fire. כל מה ש... הכל הולך לו, בועטים עליו, הפעם הוא גם השתלט בצורה נפלאה בשמאל על כדור קשה, כג'אבר ניסה לבעוט לשער, וסיים נפלא עם ימין, פותח פער בראש טבלת מלך השערים, וממשיך את התקופה החלומית שלו. בואו נבחר את השחקן המנצח. הספשיילים של BBB, קלאסיקה משריקת הפתיחה. 10 שנים ברציפות שטלוויזיית ה-OLED של LG מספר אחת בעולם. LG, life's good. חילוף, חילוף, הוא לא סוחב! תחליפו לטורנדו אינברטר! איי! ליאב, ספר לנו על החילופים. טוב, מסי דגו החליט לבצעת החילופים למרות השער, כי הוא מרגיש ירידה בדקות האחרונות, השער הזה לא שינה את ההחלטות שלו, ליאור רפאלו וקני סייף יכנסו במקומם של גדי קינדה ואילאי חג'אד, שנחשב לו בישול הסיפור הזה. לגבי החילוף של קינדה אומרים מקצועי, הוא קיבל היום הזדמנות במקומו של רפאלו, שגם הוא היה בתקופה אולי פחות טובה מבחינתו. לגבי חג'אד, הוא חזר מפציעה ממושכת מאוד בשרירי הבטן, משחק ולא רוצים להמיס עליו הערב, הוא משחק על כל הקו, וזו הסיבה לחילוף. כן, אז קינדה זה היה צפוי, רמי, ראינו משחק לא טוב של קינדה, גם במחצית הראשונה, והוא לא פותח טוב גם את השנייה. אילאי חג'אג' בסך הכל בסדר, משחק שלישי ברצף בהרכב, לא הוא בשביל את השאר, הוא מסר את המסירה, את האוקי אסיסט לג'אבר שניסה לבעוט ויצא לו בישול לדין דוד. דין דוד עם צמד שלישי רצוף בפעם הראשונה בקריירה שלו, וסך הכל זהו צמד מספר 6 שלו העונה, 6 צמדים לדין דוד, וזה אומר ש-12 מ-18 השערים שלו זה צמדים. כן, מכבי חיפה הייתה עד למשחק הזה בשלושת הניצחונות של 7-1 בשערים, דין דוד הבקיע 5 מהם, עכשיו היא עם 10-2 בשערים, שדין דוד הבקיע 70% מהם, זה באמת נתון יוצא דופן. בצד השני גם מימר מכין עכשיו חילופים עם בזיה ועמית מאיר. אולי זה יהיה... אולי זה קצת מעט מדי, מאוחר מדי. סמביניה בטיים סמבה חוזר למשחק. עבירה פה שסף, חוזר למשחק קצת צולע, אולי... ננסה להמשיך, נראה כמה הוא יוכל לסחוב. על המגרש גם ליאור רפאלוב, השחקן היחיד במכבי חיפה. שעד הערב יכול היה לומר את המשפט, כבשתי שער ניצחון נגד ריינה, הוא עשה את זה בניצחון היחיד של מכבי חיפה בחמישה מפגשים נגד הקבוצה הזאת. גם מימר עם חילופים. אשר ייכנסו עמית מאיר בבזיה. דין דוד, רפאלוב, דוד בא, לוקח את הכדור, הוא נמצא בכל מקום, דין דוד, הוא בוער, הוא לוהט, החברים שלו לא כל כך. מי השחקן המנצח? אתם בוחרים. עכשיו בלאומי, בנקאי בזום לכל הפעולות הבנקאיות מכל מקום, זה שירות. כמה, כמה, כמה שתרצו! ריפיל חופשי על השתייה לאורך כל הסרט, רק במובילנד. מבצע אליפות בשוברסל. מגוון מארזי בירות שבמבצע רק ב-19 שקלים ב-90 למארז. המחליפים שלו, 25 דקות לסיום. כן, בזיה ייכנס בכנף שמאל, במקום של אזולאי, עמית מאיר. ייכנס לצילו של שוקרני, שמענו שאוסמן כבר במהלך המחצית הראשונה מתקשה להמשיך אחרי השער השלישי ממנו מוחלט להוציא אותו. לעמית מאיר זו הפעם 24 העונה שהוא קם מהספסל יותר מכל שחקן אחר בליגת 1-0. הנה הוא מספר 15, נואף בזיה ש... נכנס כמחליף גם בשבוע שעבר נגד מכבי תל אביב, עשה כמה מהלכים יפים.
בינתיים אלה הירוקים שרוקדים כאן. עלי מוחמד, קורנור, קוסטה, הייתה שם עבירה מהלך אחד קודם של סייף עליה. ורגס, דין דוד, ג'אבר, יש לו את סייף עכשיו בצד ימין, עוד הורדת כדור ועוד שער, ליאור רפאלוב עם בישול ענק של מספר 9 פיירו, שהפך להיות מבשל מדופלם במכבי חיפה. ממש ככה, ועושה פה בישול מהסרטים. בישול חמישי שלו העונה, אבל הפעם זה בישול של פיבוט אמיתי. הוא לא מקבל כדור קל, שם בעלה ותראה איך הוא עם החזה ממש מניח לרפאלוב, שעושה תנועה קצרה, שער גדול של רפאלוב. זה שער קשה. עושה תנועה קצרה כדי שהכדור לא יעלה למעלה, לא משקיע את כל העוצמה, אבל דיוק מקסימלי, ולגד עמוס אין שום סיכוי. במכבי חיפה מפצעת עצמה על כל הפעמים הקודמות שהיא הגיעה לכאן ולשחק מול ריינה, והדברים לא הלכו לה. המבשל והכובש. ליאור רפאלוב כובש באותו מגרש שבו הוא כבש לפני 18 שנים את שער הבכורה שלו בליגה. זה היה אז נגד הפועל נצרת עילית, קראו להם. זה היה בפנדל. שער הראשון שלו היה אז כמובן בידי מכבי חיפה. הרבה הרבה עבר על ליאור רפאלוב, והנה עכשיו הוא כובש עוד אחד. ומכבי חיפה חוטפת את הכדור. קני סייף מחליק על הדשא ומאבד אותו. 4-1, 22 דקות לסיום. ליאור רפאלוב עם השער השמיני שלו העונה. השיא שלו, השיא עונתי במכבי חיפה, עומד על 11 שערים. תוסיף לזה גם 6 בישולים. עונה פורה מאוד לרפאלוב. בונדולה ובושנק עומדים להיכנס אצל מימר. אבל תראה איך, איך... אני לוקח אותך כמה דקות לאחור, איך התחילה המחצית השנייה, מכבי חיפה איבדה כדורים, לא פגעה, ובמקום לחטוף את ה-2-2 היא רצה עם 4-1. בדיוק, שער אחד שינה את הכל, שער גם די מקרי, היה שם, אתה יודע, ג'אבר מחד ניסה לבוד, דין דוד הפקיע, ואז מכבי חיפה השתחררה לגמרי. גם דגו ראה את הבעיה, הוא רצה לעשות את החילופים עוד לפני השער, שחקנים כבר חיכו על קו החצי. הרגע שהגיע השער השלישי גם ריינה נשברה, והנה גם חילופים, עוד חילוף במכבי חיפה. ליאב, ספר מי נכנס, מי יוצא. שואו נכנס, ג'אבר יוצא, מסבירים בספסל של מכבי חיפה, לג'אבר 4 צהובים, רוצים לשמור עליו למשחק מול מכבי תל אביב. הוראה ניתנה דרך ליאור רפאלוב שנכנס גם לפרנזי פיירו, כי גם רפאלוב צריך להיזהה, אבל גם החלוץ. ג'אבר זה לא רק הצהובים, זה גם לשמור עליו עם כפפות של משי, כ... אני אוהב מאוד את השחקן הזה. השחקן אדיר, הוא באמת בעונה נהדרת, הנה דגו גם שופך עליו מים, מחבק אותו, הוא בצדק. יחד עם עלי מוחמד לטעמי, שני השחקנים הכי חשובים של מכבי חיפה. הנה בא הכדור החופשי של מכבי חיפה, ופיירו נוגח לקרן. פיירו היום גם
שני בישולים. עדין דוד, אחד בכוונה עם כדור מבריק, והשני עם ניסיון בעיטה שיצא לו בישול. קרן לירוקים. פירו מנסה למצוא שם מקום, הוא מוצא וכובש! אחרי פירו לפני הרמת הכדור, הוא רקד בתוך הרחבה, רץ, הסתובב, ברח לימין, ברח לשמאל, התפנה והגיע בתזמון מדויק אל הכדור, ועכשיו הוא מאיים על דין דוד במלכות השערים. כן, הוא נדבק לרן זהבי, שער 16 שלו העונה, יש לו גם פישול, ומכבי חיפה עכשיו מתחילה ליהנות, היא מחזירה לבני ריין על כל הפעמים שהגיעה לפה וסבלה, גם על הסיבוב הראשון בפלייאוף. ונמניה, עם כל הכבוד, שוב מנסה להציק, לתפוס, אבל כשאתה שומר אישית במכבי חיפה זה מאוד קשה, כי יש לו שלושה שחקנים עוצמתיים, גם שימיץ', גם פירו וגם סק, ואם הכדור מגיע לאזור הם ינצחו אותך בפיזיות. הגבעה פנטסטית, פירו נכנס יפה לכדור לעמוס, אין סיכוי, ומסי דגו מאושר. אז אחד המשחקים הקשים ביותר, אחד המשחקים שמכבי חיפה חששה ממנו יותר מכל, הופך לתצוגה מדהימה של הירוקים. גם מי מרוסה שני חילופים, בושנק וגונדולה נכנסים. קוסטה וחילף יוצאים, זה אומר שעוברים בריינה לשקף של שלושה בלמים, בושנק הוא בלם, אחד עם סמביניה ונמניה. לא רוצה שזה יגיע למחוזות של 6-7, כי במצבו עכשיו מכבי חיפה עכשיו, או ברווחים שיש לה, שבהחלט יכול ללכת לשם. מכבי חיפה עם 5-1 נגד חדרה, ו-5-0 נגד אשדוד. אם אני לא טועה, שניהם היו בחוץ, יש לה גם 5-0 העונה נגד מכבי פתח תקווה, אבל זה בטוח היה בבית. והנה עוד חמישייה, אבל ניסיון של ריינן לחזור לעניינים, והיא יכולה לעשות את זה, וכיוף עם הרגל עוצר את הניסיון. גונדולה, ורגס עושה את הסללום שלו, מחפש את הדאבל פאס, והפעם זהו שימיץ' שעוצר את הביתה. חיפה נותנת לבני רנה להניע את הכדור. בני רנה טועה, אבל דין דוד לא מגיע למסירה של פירו. שוקרני. עד הערב בחמישה משחקים נגד בני רנה, מכבי חיפה כבשה רק 3 שערים. היא מפציצה חמישייה היום. ב-10 דקות עם שער ובישול. הוא זה שהגיע את הקרן בפירו. פארגז. הולך טוב מאוד לצד השני, וגנם החוצה. כל יום גנם מהדבר הזה עושה שער, היום זה לא היום שלו, זה לא היום של בני ריינה. הוא השתחרר מהדר, מרקס עם כדור יפה לאמצע, סייף מגיע מאוחר. גנם משתחרר כל כך יפה לימין, למה? לא ברור למה הוא השקיע כל כך בכוח בביתה הזו, במקום לגלגל לו את הכדור, נפס לפינה. איזה השתחררות יפה. ממש, הוא נפתח כל כך יפה לימין, הנה המצב הקודם של אחמד. נמצא יפה, גם משתחרר לאמצע, כיוף עם הרגל לוקח את זה. של בזיה, סליחה. בזיה. כל 7 ההופעות של בזיה בליגת 1-0, העונה מהספסל. אז
עכשיו זה עומד כך, דין דוד עם 18, ירו וזהבי עם 16, אבל צריך לזכור שלזהבי יש משחק ביום שני, ואתם בוחרים את השחקן המנצח. מחפשים מנהל את תיקי השקעות שלא מפסיקה ליזום בשבילכם? אנחנו פעילים. ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה. יותר ביטוח בפחות כסף. הלוואה? קודם כל פועלים. קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. גם לפיירו יש ארבעה עצובים ולא רוצים לסכן אותו לקראת מכבי תל אביב. הוא יוצא, עלי מוחמד יוצא איתו. פיינגולד וחמד. פיינגולד וחמד נכנסים. פיינגולד בן 19. חמד בן 37, כמעט כפול בגיל. יכול להיות אבא שלו מה שאומר, נאמר. אבל פיינגולד נכנס בצד ימין, סייף ייכנס לאמצע. פיירו יוצא עם צמד ובישול. כמו שאמרנו, זה גם מסיבות של לשמור אותו. המשחק במכבי תל אביב, סייף בקישור, פיינגולד בצד ימין, חמד מצטרף לדין דוד בהתקפה. מכבי חיפה בשער הבא, 70 שערים בעונה, כרגע על 69. כן, ואם היא תגיע ל-70, אולי לא תגיע היום, אבל היא תגיע במהלך העונה, היא מתקרבת למספרים של השלוש העונות ברק בחר, 72, 76 שערים ו-79 שערים, אז לא רחוק, לא רחוק. החילוף האחרון של ריינה, חטיב, מוחמד חטיב, מאז שעבר מקריית שמונה, זוהי ההופעה 11 שלו מהספסל במדי בני ריינה. הוא היה בחור מגן, חטיב הוא חלוץ, תכף נראה איך זה מסתדר על המגרש. כדור חופשי. שימיץ' רוצה את המסירה בחזרה, איכשהו הכדור כמעט הכל נופל על דין דוד, כן, הכל נופל, הוא לא מבין איך במקרה הזה הכדור של בושנק לא הגיע לו לרגל. הוא פשוט נמצא כל הזמן ליד הכדור. הוא מוצא אותו הביתה ויש לו 10 דקות פלוס לקחת אותו. עוד שער. ברגס יודע שהמסירה הזאת חסרת סיכוי, כאשר ארבעה שחקנים של מכבי חיפה עומדים בינו לבין השחקן שאליו הוא התכוון להגיע. גולדברג משאיר לסק. לגבי החילוף של ריינה, בזיע יהיה על כל קו שמאל, ברגס על כל קו ימין, חטיב מצטרף לגנם וגונדולה בחלק הקדמי במערך של 3-4-3. שואו
שואו. רפאלוב מכוון לצד הרחוק, פיינגולד שם. גונדולה. שוקרני. רפאלוב. קורנו. חמד. שואו. לפחות עד יום שני הפער בצמרת בין מכבי תל אביב למכבי חיפה הוא 4 נקודות. ואם ביום שני מכבי תל אביב לא תנצח בסכנין, יתאבד שם נקודות, תהיה משמעות יוצאת מן הכלל למפגש בין מכבי חיפה לבין מכבי תל אביב במחזור הבא. אם מכבי תל אביב תנצח, הפרש יחזור ל7 וזה יוציא קצת את העוקץ ממה שנקרא משחק העונה, אבל אם מכבי תפסיד נקודות בדוחה, זה יהיה סיפור אחר. חמד. כן, השופט ראה את משיכת החולצה. ולמי הוא מניף את הכרטיס הצהוב? עמית מאיר. סיבוב יפה של חמד. וצהוב מוצדק. גם עמית מאיר לא ישחק נגד באר שבע, זה צהוב חמישי שלו. שואו. קולברג. שימיץ'. גונדולה, עבירה של שואו. חלק מהאוהדים של בני ריינה עושים את דרכם החוצה. אפשר להבין אותם. ורגס. גנם. גם שימיץ' לא מצליח להוציא לו את הכדור, אבל בסופו של דבר זה אצל חמד. ועכשיו שו, ועכשיו קורנו. שו עם כדור ארוך, והוא פיינגולד. לא מחכה הרבה, אבל מוסר לא טוב. רעיון היה דין דוד בן גד עמוס, בן תיבת החמש, אבל ביטו היה פחות טוב מבחינת פיינגולד. שור. ניסיונות למסגרת של מכבי חיפה וחמישה כדורים בפנים.
סעיד בסול, הבעלים של בני ריינה, עם הפנים שאמרות הכל. קורה, אתה יודע. שום דבר לא ייקח מבני ריינה את המחמאות שהרעפנו עליה כל העונה. נכון. ובמיוחד על כמה מהשחקנים הבולטים שלה. כמו שאמרת, קורה. קורה, שחקנים, מאמני, מאמן, וגם היום בא מימר, ניסה שחק 4-4-2 עם ורגס כמגן. לא עבד, אבל אתה יודע, הוא בפלייאוף העליון. הוא ניצח בסמי עופר, הוא ניצח פה פעמיים את מכבי חיפה, גם עונה, גם עונה שעברה. גם מקרים כאלה קורים. גם די נגמרה ריינה מבחינת שחקנים. גם המגנים, שבוע הבא עוד שני שחקנים בגלל צהובים. שלושה. שלושה? כן. סגל לא מספיק עמוק, מה לעשות, אז בסוף אתה משלם על זה מחיר. ורגס מתחיל את הריצה שלו, אבל חבר'ה שלו יש להם תוכניות אחרות. סייף. הנה, כבר רוצים את החולצה של דין דוד. נראה לי זה יהיה קצת קטן עליך, בחור צ'יק. שאני, הוא יתלה אותה בסלון. כן. האם ריינה תוכל להמתיק קצת את הגלולה עם שער שני הערב? ורגס עם כדור מצוין אלה גונדולה, וגונדולה מנסה לבעוט. קיוף סוגר את הפינה. עוד הצוערות יפה של קיוף. פיינגולד, עוד כרטיס צהוב יוצא לבושנק, אבל הוא לא בסכנה של להחמיץ את באר שבע. בושנק אגב עולה לשחק היום אחרי שלושה חודשים, מספר 4. שואו. רפאלוב. גולדברג. קורנו. פיינגולד. סייף. סייף סוחט את העבירה הזאת. שלוש דקות של סבל להורדי בני ריינה שממשיכים ללכת הביתה. הירוקים יישארו פה כמובן עד הסוף, והרבה אחרי הסוף, כאשר שחקני מכבי חיפה יבואו לחגוג איתם את הניצחון הגדול. רפאלוב. גולד, קני סייף, רפאלוב, נותן קצר לגולדברג, אבל זה לא מגיע. שואו. קורנו.
תומר חמד, יש שער אחד נגד באר שבע, צמד בגביע נגד כפר סבא. גולד וחמד עם הזדמנות שלא תחזור הרבה פעמים עד סוף העונה הזאת. פיין גולד שחקן נהדר. אני חשבתי שהוא ילך על דין דוד כדי שדין דוד ייקח את הכדור הביתה, אבל זה כבר לא יקרה. הוא עשה את הדבר הנכון, הוא ראה שכל ההגנה נכנס פנינה עם דין דוד, הוא נותן לתומר חמד כדור על מגש, אבל תומר חמד לא חד. סיום המשחק, מכבי חיפה לא האמינה שהיא יכולה לעשות דבר כזה נגד בני ריינה, והיא פחות האמינה אחרי שספגה את הגול כבר בדקה השנייה. 1-0 לריינה בדקה השנייה, אבל מאותו רגע ואילך מכבי חיפה לא רק שהאמינה, היא ממשה את האמונה הזאת באחד הניצחונות הגדולים של העונה. נכון, מכבי חיפה, אתה יודע, כל השדים חזרו לה בדקה השנייה מהמגרש הזה שהפסידה בו פעמיים בשני הביקורים הקודמים שלה מול ריינה, אבל היא חזרה מהר, הפכה את המשחק במחצית הראשונה, ויש לה שני שחקנים בכושר נהדר, דוד ופיירו שחזר עם שני בישולים במשחק הקודם, והיום שני שערים ובישול, ויכולה להיות מאוד מרוצה ולחכות ליום שני ולקוות ששם תצמח לה הבשורה מהמשחק בין סכנין למכבי תל אביב, ואז מכבי תל אביב תגיע לסמי עופר כדי שמכבי חיפה תנסה להחזיר את עצמה למאבק האליפות לקראת סיום העונה.